כשראיתי אותה ברחוב, היא עמדה לא רחוק לא קרוב, אז שאלתי את עצמי אם זה טוב לגשת אליה. אספתי טיפה ביטחון, עוד מבט קטן לשעון, לראות אם זה הזמן הנכון להביט בעיניה. אני קורא לך תהי, How are you today? אני משתגע, משגע אותי פתאום שאת עונה לי היי. אני אומר לך סטי, אני מתאהב בך, מתאהב בך, מתאהב בך. כשראיתי שבי הוא מבחין, לא ידעתי אם להאמין, אז ניסיתי שנייה להבין אם הוא מסתכל עליי. איך פתאום אליי הוא ניגש והמבט שלו עת שלי פגש, כן זה היה ממש מורגש, זה הגורל שלנו. איך הוא קורא לי תה, How are you today? אני משתגעת, משגעת אותו, ואז פתאום עונה לו היי, והוא אומר לי סטי. אני מתאהבת, מתאהבת, מתאהבת. כשאני איתך, אני משאיר הכל מאחור. וכשאני איתך, מצידי שהזמן יעצור. זוכרת איך הכרנו? לא כל כך, אתה זוכר? קראתי לך אז תהי, How are you today? אני משתגעת, משגעת אותו, ואז פתאום עונה לו היי. אני אומר לך סטי, אני מתאהב.